לך? כן. זה שאת נראית כזאת, שאת לא אוכלת כלום ולא נוגעת, זה לא... שקר. בנוהל, שהאורחים יבקרו שם אחרי הרעיון במטבח. עשיתי תורוביץ מבית החולים לחיות בר, מה קרה אצלכם? קודם כל נתחיל מהספארי. דרמה. דרמה! דרמה! שטח האפריקני הפתוח. מה? מה קרה? שכן נולד בשטח גנו קטן וחמוד. כן. אמא שלו הצעירה, קצת נבלה, קצת נלחצה, עזבה אותה לרגע קט, הגיעה למקום זברה צעירה, שמאוד מאוד חשקה בגור קטן. ולה לא היה. והיא פשוט לקחה אותו והתחילה לטפל בו, לטפל. היא לא יכולה להעניק, אבל היא פשוט רצתה להיות אימא שלו. כן, ואימא גנו נורא נלחצה, ולא ידעה מה לעשות, ולא כל כך התקרבה אליו גם מרוב חשש. אז זברה אמרה, זה שלי מהבית? אמרה, אתם לא רואים את הדמיון, בול כמוני יצא. וזהו, ואז למטפלים לא הייתה ברירה. פשוט החליטו שהם חייבים להפריד בין הזברה לבין הגנו, זה לא פשוט. הם התקרבו לאט עם הג'יפ, לאט לאט הרחיקו והחזירו את הגנו לאימא שלו. השמחה הייתה מאוד גדולה. הזברה לא כל כך ויתרה, חזרה, ניסתה. כל הגנו אמרו לה חמודה, נגמר הזמן, היה וזהו. עכשיו כבר את לא שייכת, וזהו, סוף טוב, הכל טוב. הוא כבר יונק מאימא שלו. לא לזברה. הזברה פחות, אבל מי יודע, אולי זה בעצם איזשהו שלב באימהות ובפעם הבאה. רק רצה לאמץ לה, גנו קטן. נכון, הזברה רוצה לאמץ יותר מזה שהגנו רוצה להיות מאומץ, להתאמן. אז זהו, ואם כבר אימוץ, אז בית החולים לחיות בר. הגיעו אלינו מריונים. עכשיו המצאת חיה, נכון? לא, עכשיו, לפני... לפעמים אין לך מה להגיד, אז את אומרת, אני אמציא חיה, הם לא ידעו. אני אגיד, אני אצבע עכבר בלבן ובשחור, אקרא לו מריון, ויאללה. כן, דווקא חור, מי שאתם רואים... תוכנית הבוקר, אוכלים הכל, נכון? זהו, מי שאתם רואים את השחור לבן, אלה דווקא חולדות. כי מה שהמטפלים בבית החולים בחיות בר החליטו לעשות, ברגע שהגיעו שני המריונים... איפה המריונים? המריונים זה, הנה, זה החום הזה שנראה כמו איזה מלחבר, אבל קצת אחר, והוא חיית בר. הוא חי בישראל, בטבע, מצאו אותו בחפירות תל בית שמש, שחפרו שם, תוך כדי חפירות, הרסו בעצם את המחילה. לא ראו את האימא, רק את המריונים הקטנטנים, שניים קטנטנים, וכשהם הגיעו לבית החולים, ניסו לחשוב איך אפשר להמשיך ולהכיל אותם, איך הם יכולים לחזור, בעצם להמשיך את החיים שלהם כמו שהם צריכים, וגם לנוק. ופשוט לקחו חולדה שהמליטה כמה ימים קודם לכן. אז זברה לא וכן מריונים? כי פה לקחו את המריונים יחד עם לקחו את המריונים יחד עם החולדה והגורים של החולדה. כולם ביחד, ביג הפי פמילי. ובעצם הם יונקים עם החולדה, גדלים, מתפתחים, וכך יוכלו לשוב אל הטבע. אז גם זה מאוד משמח ומאוד מרגש. ואנחנו יכולים לדבר גם מה אתה מחפש מריונים, לראות שלא המצאת חיה כזאת. אני מסתכל על תמונה של מאיה ב-Good Morning Britain, בביקורה באולפן שלהם. יאה, אוי, זה מרגש. תפרו לה כבוד, חבל על הזמן. בן וסוזנה. איזה כיף. כן, מה שמענו עליהם וגם... חבל שלא הבאת להם מריון. בן וסוזנה. טוב, אז רגע אחד... יכולתי גם להמציא. נעזוב מה... זה פיליפ ומרגרט. לא, אז הסמל של... היינו מאמינים. איך גזרת מקרטון משהו במלון? בואי. צביעה. צביעה? כן. צביעה לא הייתה באולפן, אבל כן נכנסה לבסיס אימונים בלחיש. והמסכנונה הזאת, כשהיא נכנסה, התחילה להתקל בגדר שהייתה שם, והיא הייתה מאוד מאוד מבועלת. החיילים ניסו לפתוח לה את השער של הבסיס, היא לא ידעה מה לעשות ולא הצליחה לצאת. הם יצרו מהר קשר עם פקח של רשות הטבע והגנים, ליעד שהגיע למקום ועזר לתפוס אותה, צריכים להניח משהו על הראש שלה, ואז היא נרגעת, העבירו אותה אלינו, ובעצם המשימה הייתה גם לטפל בה בטראומה הקשה שהיא עברה, וגם בכל הפגיעות האחרות, וגם לא להלחיץ אותה, ולכן היא גם קיבלה תרופות פסיכיאטריות, זה מה שקורה הרבה פעמים צבאים, כי הם מאוד מאוד נלחצים, והיא חזרה אל הטבע, יחד עם אותם חיילים שהצילו אותה, ועוד תלמידי בית ספר, וכולם מאוד מאוד התרגשו מהרגע הזה, שבו אחרי פציעה לא פשוטה וטראומת ראש לא פשוטה בכלל. כמה זמן היא הייתה אצלכם? כחודש. משהו כזה, אחרי שהיא החלימה, הרגישה טוב, אתם יכולים לראות אותה, אפילו היה לה מצב רוח רגע ליד כולם להטיל את מימיה, ומשם היא רצה. ושחררתם אותה בבית שלה או במקום שהיא לא מכירה? לא, באזור לחיש, באזור שבו גם היא נמצאה. אנחנו תמיד מחפשים את המקומות שבהם
בעלי החיים נפגעים, אמנם זה אזור הפגיעה, אבל מצד שני גם שם נמצאת המשפחה שלהם, והם צריכים לשוב אל הטבע. תודה, תודה, שגית, עניינת לגמרי. טוב,